נתאם קצת מנושא של תורשה. אז יש לנו חוקר שכדאי להכיר את השם שלו, וזה מה שפתחנו את הנושא של תורשה, וכל העקרונות של תורשה מבוססים על המחקר שלו, כמובן שמאז התפתחנו מאוד, וזה מנדל. כמה דברים לגבי מנדל. מנדל היה חוקר, אבל הוא היה גם נזיר בו זמנית, והוא בדק תכונות של צמחים, וכתב המון המון רישומים, כמו שקורה בהרבה מקרים, רק לאחר מותו, 20 שנה לאחר מותו, הצליחו להבין את העבודה שלו, לא הצליחו להבין את מה שהוא עשה. אז מה עשה מנדל? הוא לקח פרחים, שהפרחים הם פרחים סגורים, קוראים להם פרפרנים, אם כי הם שייכים למשפחת הקטניות. בתוך הפרח שלנו, שהוא מערכת סגורה, יש לנו איברים זכריים, שזה האבקנים, זכר מציינים אותו בביולוגיה בצורה הזאת, ויש לנו איברים שהם נקביים, שזה השחלה. כדי ליצור את הפרי בסופו של דבר, אנחנו צריכים שהאבקנים יפגשו את השחלה, וזה יוצא כאשר יש לנו צלקת, כלומר אזור דביק שבולט על עמוד העלי של הפרח, ואם אנחנו שמים אבקנים על גבי הצלקת, אז המערכת הפנימית של הצמח מעבירה את תאי הזכר אל תאי הנקבה, ונוצר לנו פרי. אנחנו מכירים את זה בבני אדם, כיצירה של תינוק, שגם הוא נקרא פרי. אז מה שעשה מנדל, הוא לקח פרחים שהם סגורים, שיש להם האבקה עצמית, התהליך הזה לא זקוק ליצורים אחרים שיפרו אותם, אלא הוא עושה את זה בינו לבין עצמו, כלומר, חלקיקי זכר של הפרח, מפרים את חלקיקי הנקבה של הפרח. מה שעשה מנדל, הוא פתח את הפרח הזה, ולקח אבקנים מאפונה, מצבע מסוים, מסוג מסוים, והעביר אותם לאתר הנקבי של צמח אפונה מסוג אחר, וכמובן סגר אותם אחר כך בצורה הרמטית, ומה שהוא עשה, הוא לקח והחלי בין זנים, כלומר יש לנו זנים שונים, נניח אפונה עם צבעים שונים, וזה מה שהוא עשה. אז אלו הדברים שהוא הבדיל בין האפונות. יש לנו סוגים של אפונה שצבע ירוק או צבע צהוב, והוא לקח והחלי אותם. או לקח אפונים שהם חלקים או מקומטים והחלי אותם, או נפוח ומקומט התרמיל, או גבוה או נמוך, בעצם תכונות שהן מבדילות. כל עוד לא נגע בצמחים, כל עוד היה תהליך הוא טבעי, אז הצמח היה סגור, מאפונה ירוקה ונפוחה ולא מקומטת, ככה יוצא גם בדור שלאחריו. אבל מכיוון שהוא נמצא, עשה החלאה, אפשר יהיה למצוא את התכונות האלו משולבות אחת בשנייה. אז מה שעשה מנדל, הוא לקח את הפרחים, חילק אותם כמו שראינו מקודם, לקח את הזכר ויפרה את הנקבה, כאשר הוא משלב בין ירוק לבין צהוב. וכשאשר הוא שילב בין ירוק לבין צהוב, הוא קיבל עכשיו את התוצר הבא, וזה צהוב עם ירוק, וזה הדור של ההורים, מה שנקרא parents. הצאצאים שיצאו, איזה צבע יצאו הצאצאים? ירוק, צהוב, משהו באמצע? ירוק חלש. ירוק חלש, זה מה שהיינו מצפים למצוא, ירוק חלש, ומנדל לא קיבל את זה, וזה מאוד מאוד הפתיע. מה שקיבל מנדל, שכל הצמחים ללא יוצא מן הכלל, כולם ירוקים ודומים רק לאחד מהם. וואו, זה היה מפליא. מנדל לא התעצל, ולקח עכשיו את הירוקים שיצאו. לקח את הירוקים שיצאו, והחליא ביניהם. כלומר, אם זה דור של ההורים, זה דור כבר של משפחה, family one,
הוא לקח את הצאצאים שלהם והחליא ביניהם. והתוצר היה עוד יותר מפתיע. רוב האפונים היו ירוקים. מעטים מהם היו בעלי תרמיל צהוב. ממש לא ברור איך זה יכול להיות. איך יש פה ירוק וצהוב, אם בדור הקודם בכלל לא היה ירוק. מנדל היה מאוד מאוד מופתע מהתהליך, והוא החליט לחקור את הדברים. כאשר הוא רוצה לחקור את הדברים, הוא ניסה בכלים שהיו לו של אז לעשות החלאות שונות. האם אנחנו יודעים שמנדל עשה משהו שהוא לא כל כך הכיר? והוא עשה החלאה של DNA. אנחנו נזדקק לשם כך להכיר כמה מושגים. בוא נלך. מושג אחד שנקרא דומיננטי. אם אנחנו רוצים להפגין שיש לנו יחידה של תכונה שהיא דומיננטית, כלומר שהיא שלטת, אנחנו מסמנים אותה על ידי אות גדולה. במקרה הזה, התכונה השלטת שלנו, כמו שראינו בשקופית הקודמת, היא הצבע הירוק. צבע הירוק הופיע בהורים, הופיע גם במשפחה הראשונה, ובמשפחה השנייה הוא הופיע ברוב. כלומר, זו התכונה השלטת שיש לנו. אז כשיש לנו תכונה שלטת, אנחנו מציינים את זה על ידי האות G גדולה. מכיוון שזה מציין צבע ירוק, אז התכונה השלטת היא G גדולה. התכונה שהיא נשלטת מסומנת על ידי G קטנה. כלומר, זה היה צריך להיות צהוב, אבל מכיוון ש-G הוא התכונה השולטת, אז אנחנו מסמנים אותו התכונה הנשלטת. וזה אנחנו מציינים על ידי הצבע שהוא G. האות על ידי G. כשאנחנו מבצעים את התהליך הזה של החלאה בין G גדול ל-G קטן, אנחנו מקבלים דור פמילי שיש בו צאצאים, כולם ירוקים. כדי להבין את התהליך, אנחנו ניקח ונפרט את המושג שנקרא הומוזיגות, הטרוזיגות, וגם את המושג שנקרא אלל, ופנוטיפ וגנוטיפ. אני מקווה שמספר המושגים לא יפחיד אתכם, בואו נעשה לעשות את זה בדקות שנשארו לנו. אז יש לנו צבע, צבע של הפוד שהוא צבע ירוק. הצבע הירוק הגיע לו בעזרת תכונה שהוא קיבל מהאם, ובעזרת תכונה שהוא קיבל מהאב. כלומר, הצבע הירוק זה מה שאנחנו רואים. זה נקרא פנוטיפ. כלומר, מה שאנחנו רואים את הפנומנה, את החלק החיצוני, זה הפנוטיפ. אבל אנחנו לא יודעים מה הוא קיבל מהאבא והאימא. לאבא והאימא, כל אחד נתן תכונה אחרת, או אותה תכונה. זה נקרא גנוטיפ. כן? זה החלק הפנימי שיש לנו, שזה הגנוטיפ. אז יש לנו פנוטיפ ויש לנו גנוטיפ. כשרואים את הצבע הירוק מבחוץ, אז אנחנו יכולים לדעת שהצבע הירוק הזה מורכב גם מהאבא וגם מהאימא. ולכן כאשר אנחנו מסתכלים על ההחלאה שלנו בצורת טבלה, נצייר את האימא למעלה ואת האבא למטה, במקרה שלנו זה לא ישינה שום דבר בניסוי, ונעשה טבלה של 9 משבצות. כשאנחנו לוקחים את זן ההורים, שקראנו להם P, אנחנו יודעים שהם זן טהור, כי הפרח היה סגור, ולכן הם היו במצב של גרין וגרין. גם ההורים שלפניהם היו גרין וגרין. ולכן כל הצאצאים, גם הפנוטיפ שלהם, כלומר הצבע שבחוץ, וגם הגנוטיפ שלהם, כולם היו GG גדול. מה הכוונה GG גדול? לכולם הייתה תכונה שלטת של גן שמצדד לצבע הכחול. נציין שאני חילקתי את הגנים של האבא והאימא לשניים. מסיבה פשוטה,
בתאי המין אנחנו מקבלים רק חצי מכמות ה-DNA, החצי השני בא מבן הזוג. וכך אנחנו יוצרים שילוב של DNA. שאלות לגבי השקף שעכשיו כתבתי. אין שאלות? זה כמו העיניים הכחולות. נכון. הם נכדים. יפה מאוד. אז אם אנחנו חוזרים עכשיו אל השקף שלנו, שהצגנו מקודם, אז אפשר לראות שיש לנו החלאה בין G לבין G. כל הגמטות, כלומר כל ה-DNA שמעבירה האם או האב, הוא מעביר האב, הוא יהיה מטיפוס G קטן, כי הזן הטהור שלו אומר שיש לו תכונה נשלטת של צבע צהוב. וההורה השני מעביר את כל ה-DNA שלו G גדול. מה קורה בפאמילי, במשפחה הראשונה? במשפחה הראשונה אנחנו רואים כבר צירוף מעניין. אחד מההורים העביר רק תכונה נשלטת, G גדול ו-G גדול. ההורה השני העביר תכונה נשלטת, שזה G קטן. ההורים בסופו של דבר נתנו כל אחד מידע משלו. וכשנוצר העובר, נוצר G גדול ו-G קטן. וככה בכל צירוף בין G לבין G, G גדול ו-G קטן. גם כאן, G גדול ו-G קטן. מכיוון שיש לנו תכונה שולטת, וזה ה-green, ה-G הגדול, לכן כל הצאצאים בפנוטיפ, הפנוטיפ שלהם יהיה ירוק, אבל הגנוטיפ שלהם יהיה G גדול ו-G קטן. נכון? G גדול ו-G קטן. לדרך הזאת יש שם, נכון? בנט, משהו כזה. עוד הפעם? הדרך כלמובה, כאילו, כשתעשה כמו כפל. יש שם לדרך הזאת, נכון? כן, זה אחלה. בנט, נכון? זה קוראים לזה אחלה. אחלה, סבבה. אבל אם הוא מעביר רק חצי מה-DNA שלו, אז הוא לא אמור לקבל או את זה או את זה? כשאנחנו יוצרים עובר, אז זה עובד ככה. יש לנו תאים, בואו ניקח את התאים שלנו, התאים הרגילים מכילים זוגות של כרומוזומים, בסדר? גם לאימא וגם לאבא, לשניהם יש זוגות של כרומוזומים. שיוצרים תאי מין, כן? אז אולי נעשה את זה בצורה כזאת שעם צבע זה יהיה יותר קל. עכשיו אנחנו 3-1, נכון? רגע, שנייה. כשהם יוצרים תאי מין, אז תאי מין עובדים בצורה הבאה. לזכר, אני צימתי אותו בצבע כחול, יש חצי מכמות הכרומוזומים. ולנקבה, גם כן חצי מכמות הכרומוזומים. זה תאי מין, נקראים גם גמטות. אלו תאים רגילים, יש להם זוגות של כרומוזומים. העובר הוא מורכב בעצם משילוב של האב והאם, מה שאנחנו מקבלים זה את השילוב הבא, חצי מהאם וחצי מהאב. כמובן זה באופן סכימטי וזה לא ממש מדויק, אבל התיאור הכללי זה התיאור הזה. כלומר, סך הכל מחצית מה-DNA של העובר שלנו הגיע מהאב, ומחצית מה-DNA של העובר שלנו הגיע מה-M. וכתוצאה מכך אנחנו מקבלים עובר שמורכב בעצם חצי מאב וחצי מה-M. ולכן ציירתי את זה בצורה הזאת. בסדר? עניתי לשאלה? כן, כאילו שבכל אחד כזה, בכל קו, יש את כל ה-DNA, פשוט החומרים היותר חזקים הם אלה שיופיעו בתינו. יפה מאוד. מצוין. כלומר, אם פה תשב לנו תכונה, ופה תשב לנו תכונה, אחד בא מהאם ואחד בא מהאב. אם התכונה של האם היא השולטת, אז
בסופו של דבר, התכונה שתבוא לידי ביטוי, זה התכונה השלטת. נניח שפה אנחנו שמים עוד גדולה, ופה עוד קטנה. אז אנחנו נקבל שבתכונה הספציפית הזאת, העובר דומה לאמא. למה דומה לאמא? את אמא צימנו פה במקרה באדום, אז העובר דומה לאמא, כי יש את התכונה השלטת. וכשיש את התכונה השלטת, אז הוא יהיה דומה לאמא בתכונה הזאת. שזה יהיה כל מיני דברים, לא משנה עכשיו איזה תכונה. במקרה של האפונה זה הצבעים שלה. אז ראינו שיש לנו אפשרות לצייר מפה של שילוב של תכונות, גנוטיפ, פנוטיפ, וכשאנחנו לוקחים את הדור הבא, אז אנחנו רואים שיש לנו תאי מין בדור של ההורים, שלצהוב יש רק צהוב, ולכן זה ג'י קטן, לירוק יש רק ירוק, ולכן זה ג'י גדול, בעוד שלפמילי 1, הרכב של הגנים הוא כבר ג'י גדול וג'י קטן, ולכן שאם אנחנו לוקחים עכשיו את דור שהוא F1, לא של ההורים, אנחנו רואים שיש לנו עכשיו בגנים גם ג'י גדול וגם ג'י קטן לכל אחד מההורים, וכשנלך עכשיו ונראה את ההכלאות ביניהם, כאן וכאן אנחנו מקבלים ג'י גדול וג'י גדול, כאן וכאן אנחנו מקבלים ג'י גדול וג'י קטן, כאן אנחנו מקבלים ג'י גדול וג'י קטן, והשילוב האחרון הוא בין הג'ים הקטנים. כל אלו שהם הכילו ג'י גדול, לא משנה אם בשני הגמטות או אחת מהם, אז הם יהיו בצבע ירוק. כלומר, כל מה שאנחנו רואים פה, זה יהיה בצבע ירוק. מדוע? כי התכונה השלטת היא צבע ירוק. בעוד שמה שאנחנו רואים כאן, זה הצבע הצהוב. כי הוא נשלט. ורק אם יש שני נשלטים, אז הצבע הצהוב בא לידי פעולה. בפועל אנחנו רואים פה שני סוגים של גמטות. יש כאלו שהם הומו. מה הכוונה הומו? הם מאותו סוג. אז יש לנו הומו בג'י גדול וג'י קטן, ויש לנו גם הומו שהוא בג'י גדול וג'י גדול. כאשר יש לנו גם מצב של הטרו. מה זה הטרו? הטרו זה שיש לנו אחד גדול ואחד קטן. אז יש לנו הומוזיגות, ויש לנו הטרוזיגות. ולכן כשאנחנו עוברים לדור האחרון, F2, מה שציינו, אנחנו נמצא את הירוקים ברוב, ואת הצהוב במיעוט. כאשר בין הירוקים אנחנו נקבל הטרוזיגוטים, יש להם גם גדול וגם קטן, ונקבל גם הומוזיגות, כלומר יש לו רק ג'ים גדולים. בצבע הצהוב נקבל שני ג'ים קטנים. זהו, אני סיימתי אתכם את הקורס, והיה לנו קורס שהיה הכנה, הוא היה קורס מאוד אינטנסיבי. מאוד שמחתי שהייתם איתי, אתם קבוצה נהדרת, שיתפתם פעולה לכל אורך הדרך, היה פשוט מקסים. היית גם אתה בסדר. תודה לך. תודה גם לכם. תודה רבה, היה מדהים. מבחינת שנה הבאה, כאילו, אתה תהיה המורה שלנו, מה? אני אין לי מושג. אני לא קובע את הסידור מערכת, אתם יכולים לבקש, ובהתאם לזה יכולים להיות גם לענות לבקשות, או לא, אני לא שלומת בזה. אני מקווה שאתה תהיה המרצה שלנו. תודה רבה. טוב. גילה, תודה רבה על הכל. היה ממש מעניין כל הקורס. תודה חמודים, אתם עשר. כל הכבוד.